במשך יותר מדי זמן הסתובבנו כשיש לנו על הראש כתר. התגאינו שיש לנו את הצבא המוסרי ביותר בעולם והכל יהיה בסדר. טעינו כי שכחנו שצה"ל לא אמור להיות הצבא המוסרי בעולם. שכחנו שצה"ל חייב להיות הצבא הקטלני מכולם. ובשעה שרצינו להיות מוסריים ולמצוא חן בעיני כולם, הצד השני הוא רצה רק דם. ובשעה שפתחנו מעברים יום אחרי יום, הם פתחו עבורנו את שערי הגיהנום. וטעינו וכאבנו ושילמנו מחיר אדיר, היום הגיע הזמן להחזיר באותות ובמופתים מהאוויר, מהיבשה, מהים, להחזיר ולא להתחשב לרגע בעולם. להפוך כל סמטה, כל רחוב, כל שכונה, להפוך לצבא תוקף מצבא ההגנה, ולזכור שמסביבנו יש המון זאבים על הגדר. הם מחכים שנרגיע, הם רוצים להסתער. אבל הזאבים צריכים להבין רק דבר אחד. בסיפור הזה ישראל היא לא כיפה אדומה. בסיפור הזה ישראל היא הצייד. נצוד את הנאצים בעוצמה ונזכור את הנרצחים. את המשפחות שלו ישובו ילדים, הורים, אחים. את התיאורים והטובים שרק רצו לרקוד, את ניצולי השואה שבאמת האמינו שלא עוד. לשבויים ולחטופים, תחזרו, ל-1,400 משפחות שחולצות כבר קראו. ועבור כל אלו אנחנו יוצאים להילחם, עם שבור אבל העם הכי שלם. עם שהפעם אולי סוף סוף ילמד מהטעות. רבק, כמה פעמים אפשר להסביר לכם כוחנו באחדות? והיום מאוחדים וכולנו כאן איתכם, מאחורי כל טייס, כל ימי, כל לוחם, מאחורי כל טנקיסט, כל חובש, כל שוטר, כל מי שבחזית וכל מי שבעורף שומר, ללוחמי הסיירות, תצפיתניות, מערך המילואים, אנחנו מאחוריכם, מדינה שלמה עליכם סומכים. בשלום תלכו ובשלום תחזרו, אנחנו העורף, אתם החזית, ותראו להם בעזה איך נראה המזרח התיכון החדש. לכו תראו להם שלמדנו ערבית.